תודה רבה לכם, תודה רבה שכולם באתם להיות איתנו היום. קודם כל זה גאווה גדולה שאני פה איתכם בארץ בזמן הלא קשה הזה, המאוד קשה הזה. אני פה כבר יותר משבועיים וחוויתי את כל האזעקות וכל הכאבים, וגם ראיתי דברים נפלאים, את האיחוד העם ואת הלב הרחב של כולם. אני חייב להודות לזמרת רוחמה רז שלא יכולה להיות איתנו הערב, שבא איתי ועם שי בן גיאת, סליחה, שעובד לג'נס, שבאו איתי לבקר את החיילים ולתת להם את המוצרים שלנו ולחזק את ידם, והם יחזקו את ידינו. אנחנו מתפללים שיהיה להם עם המוצרים ועם הרופאים הטובים ביותר בישראל החלמה מהירה ורפואה שלמה. ברשותכם אני עושה את ההרצאה באנגלית, היא יותר זורם ויש תרגום פה, ואחרי זה אם יש שאלות אפשר לתקן.